סליחה רגע, את תקשיבי, ותקשיבי לי טוב. דבורה, אם אני עוד פעם שומע שאת עושה דברים כאלה, אני לא... לא! אני אצעק אלייך, לא תצעקי עליי! כששמעת את ההודעה הזאת, תחזרי אליי. ביי. כן. פנינה! וואו! מה? תהיי מרוכזת. יש לנו שני נבחנים. אני מאוד מרוכזת. כן, בבקשה, נקסט. אך, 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 רוזה, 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 רוזה. ערב טוב, ערב טוב לשופטים, ערב טוב לקהל בבית, ערב טוב לבית שמש המקסימה, שמארחת אותנו ערב, וכמובן לחברים הטובים שצופים בנו מדי שבוע בארצות הברית. Good evening! Good evening, והרי תוצאות חבר השופטים מישראל, אנגליה, אינגלנד, 1 פוינט. פנינה. טורקיה, טורקילנד, 2 פוינט. לא, לא, זה לא זה. זה לא אירוויזיון, למען השם. אנחנו כבר צריכים לשמוע את השיר. השיר, תמיד אישה, לא, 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 תמיד אישה. די, למען השם, די, תפסיק, התכוונתי לשיר של יורם, של יורם, תודה רבה. בקז במחצי היום, כשהשוק פתוח, ראיתי כך הולך. עצר, עצר. אני לא יודע. אני לא יודע. זה לא עושה לי את זה. זה ליד. זה ליד. משהו כאן לא מחובר. מה את אומרת, פנינה? מה תורי? אוקיי, ובכן, יורם, תודה שהזמנת אותי לתוכנית המדהימה שלך. אני רואה שאתה מקפיד להשתמש במשחה שנתתי לך, ואתה נראה צעיר ושבב ממש כמו חיים יבין. די! די! למען השם! את מעצבנת אותי! מספיק כבר! המון השם! את הרעלת אותי! את הנורמלית! מה זה? זה הבושם החדש, ואני קוראת לזה גז מדמי, את לא נורמלית, שלא אם ייקח אותי ואותך. טוב, תודה לך, יורם. אנחנו כבר נתקשר אליך. כן? או שלא. כן! מתמודד הבא. נקסט. מי זה? מי אתה? כן. אתה הבחור הייתי עם הריח של האמבה מהפה, שמבקש כל בוקר לנקות את הרכב? כן, נכון, הייתי קרוב. מה אתה רוצה? יופי, קדימה, לבמה, אין לנו את כל היום. בהצלחה! אני לא ציפיתי שכל הלילה אני ארקוד, אבל סונינו לא נתן לי לעמוד. לא, לא, לא קיוויתי. אני באמצע אדום, ודאי. כן, ערב טוב, זהו כבוד גדול לי לפתוח אירוע שכזה. בכל זאת, לא כל יום, יוצא לי לברך את חבריך. ואת כל עובדי המחלבה, אין ספק שיצאו החלב בישראל. זה לא כנס מגדלי הבקר, החולבים וחובצי הגבינות? סלחו לי. כן. זהו כבוד גדול לי לפתוח אירוע שכזה. בכל זאת, לא כל יום חברת א' א' ביטוחי כלבים בעם, משיקה מוצר חדש, שיריי, צבי, אני מאוד אוהב שירים. אחד משירי הילדים שאני הכי זוכר בתור ילד היה משה, משה, מלפפון, מנגן בפטיפון, אתה נראה ממש כמו צב, תחזור לאמא שלך, קצב. כל הילדים היו שרים ואני הייתי מתבאס, אבל היום, כשאני נשיא, אני כבר התבגרתי ובגרתי, ובכל ראש השנה נוהג אני להתקשר לכל אחד ואחד מהילדים האלה שהיו איתי בבית הספר ולברך אותם. אונה לכם, אני נשיא ואתם לא. הכל עובר עליכם וקקה. להכריז, בבקשה. לקחת כדור פעמיים ביום אחרי חמין. זה הרצפט, סלחו לי. הנה הדבר. תנו לגדול בשקט. יש משהו מאוד מרגש בשירי הפסטיבלים.
משהו שגורם לך לרצות להיות ילד. זה מזכיר לי, מזכיר חידה. אתם בטח מכירים את זה? שמעתם את זה? זה חידה על שרון, נתניהו ופרס שטסים במטוס לחול. פתאום המטוס נעלם. מי מרוויח מזה? המדינה! ולמה אני אספר לכם את זה? סתם. תגיד לי רגע, בת כמה אגמוש? אתם יודעים למה מרוקאי מתחתן עם פולניה? זה לא משנה! די עם הבדיחות האלה, די, אין לי זמן! עכשיו אני רציני. זה הכי מרגש אותי לראות את כל הגוזלים האלה שאני גיליתי, והמצאתי, נינת, וסעדו. אוי, זה מתוק המרוקאי הזה, אני אוהב אותו. הוא מעריץ אותי, הוא אף פעם לא שוכח להודות לי. אפילו בגמר של הכוכב נולד, הוא אמר מול כל הקהל, תודה לגדול מכולם, שהכל נעשה בדברו. אוי, זה גוזל, גוזל עם כיפה. אני בעצם חיברתי בין אלי ומריאנו. אני המצאתי אותם. אני זוכר, לפני כמה שנים, הם ניגשו אליי אחרי התוכנית, והם אמרו לי, דודו, אתה גאון? גאון! הם הרגשו אותי. ואני אף פעם לא שוכח להם את זה, אף פעם לא. אני סגרתי מעגל לפני חצי שנה, אני הגעתי להופעה שלהם, ניגשתי לי מאחורי הקלעים, אני אמרתי להם, חבר'ה, אתם על הפנים! ככה. שנייה רגע, תשמע חבודי, באמת, הכל טוב ויפה, אבל אם לא יביאו פה איזה כוס מים ככה, אני אתייבש וחבל. הגרון שלי כמו דיונה. מה זאת אומרת, הרי יש כל כך הרבה שירים שאני אוהבת, מה זה, מה, איזה שירים שהפכו אותי למי שאני היום, מה זה, אני אגל לך סקופ קטן. אתה יודע שאני עשיתי קלטת לילדים? תגיד לי את האמת, לא מתחשק לך איזה פטיפור קטן עם איזה מזד ככה? אני יכולה עד פה לשמוע את הקורקבן שלי מקרקר, וזה לא נעים. תודה, כפרה, ושים לי את השאר בצד בשביל ירוסלב, הוא לא אכל מהבוקר. בקיצור, עשיתי קלטת לילדים בערבית, קראו לזה לטיף וטף. זה היה על ציפור וילד קטן שהם חברים טובים כאלה. הם הלבישו אותי, רחמנא ליצלן, כמו ציפור כזה, עם טוקים, כנפיים, חיברו לי כבלים, וברגע שהייתי צריכה לשיר את השיר, יום אחד, אולי פרוס כנפיים, הם משחו בכבלים, ואני עפתי באוויר כמו הטוקי. אבל אז, וזה החלק הפותח של הסיפור, תגיד, אתה לא מרגיש בשל ללאפה? חסר לי משהו, לא יודע, אני מרגישה כאילו חצי בן אדם. אז אני תלויה ככה בין שמיים לארץ עם החליפה של הטוקי, ופתאום אני מרגישה שאחד הקבלים נקרע. אני לא יודעת איך, אבל עשיתי כזה סלטו כזאת, ונחתי כמו חתולה על הרגליים. לעומת זאת, הקלידן שנפלתי אליו קצת נפגע. זיכרונו לברכה. טוב, יאללה, אני רעבה מתה, יאללה, קח לי את זה מהיד. עכשיו? הנה. סליחה. תודה. תתחיל. אני ניסים. אני אלבר. אנחנו עובדים כסדרנים כבר כ-40 שנה. בכל הפסטיבלים של שירי ילדים, מאז קום המדינה, ראינו את כולם. כולם גם מכירים אותנו. ירדן הארזי, יפה ירקוני, ציפי שביט. גם כמושיק אפיה. מה קשור מושיק אפיה? הוא לא הופיע בפסטיבלים. אבל הוא גר לידי, הוא גם מכיר יותר. זה, אני יורד עם הכלב לפעמים, ופוגש את מושיק בחור על הכיף. יש לו כלב שנאוצר. מה זה, זה עם הנקודות? לא, זהו, עם הגבות. לא חשוב, בקיצור, אתה זוכר את הפעם שעזרנו ליונתן גפן? אם אני זוכר, מה אתה מדבר? הנה היה שייך, אני זוכר. הוא ניגש אליי, אמר לי, סליחה, איפה זה שירותים? אז אני אמרתי לו, מר יונתן, אתה צריך ללכת ישר וימינה, רק תן דפיקה לפני שאתה נכנס, כי אולי ניסים שם, ראיתי אותו הולך עם הספורט. מה פתאום? מה אתה מדבר? אני בכלל נתתי לו את הרעיון לשיר איך שיר נולד. אני פגשתי אותו בקפיטריה, ושם שאלתי אותו איך הוא כותב שירים. אז הוא אמר ששירים זה כמו כבשה ומשורר, זה כמו רועי צאן, אז אני לא יכולתי להתאפק וצחקתי לו בפנים. אמרתי לו, מה אתה ילד? שיר זה כמו כבש? מה אתה תינוק? אז הוא אמר, וואלה, שיר זה כמו תינוק. וככה הוא כתב את השיר.
מאיפה הבאת את הסיפור הזה? מה, לא טוב? אני מצטער בשמו של שנינו.